אנחנו כל שנה אחרי החורף משקמים את הדרכים כתוצאה מהגשם, ובשש שנים האחרונות אנחנו עובדים עם חברת אירי דן. כל שנה בחודש אפריל דני מפזר לנו את החומר המצוין שלו, שזה גם טוב לאיכות הסביבה, גם מאושר. זה שאין אבק זה טוב לגידולים, אתה רואה פה מימיני את הכרמים, הכי בריא לפרי. מכוניות עוברות ולא עושה אבק לא לצמח עצמו ולא גם ליבול, שנוסעים לקטוף אותו וחוזרים עם היבול. מי שחושב שהעסק הזה יקר, עם השנים אז אתה שם פחות ופחות חומר. אז זאת אומרת, מי שעובד יעבוד ברצף של שנים עוקבות, שנה אחרי שנה, בסופו של דבר זה ישתלם, זה יחזיר את עצמו. שירות מעולה, אפשר להתקשר אליו בכל שעה, הוא בא לקראת, הוא לא משחק איתך על מטר פה, מטר שמה, איפה שצריך. יש לנו פה חורשה להנצחת הבנים, הוא כל שנה עושה לנו את זה על חשבון הבית. אנחנו נהנים מהשירות הטוב שלו, מהאדיבות שלו, ואנחנו מרוצים מהעבודה שלו, שווה כל גרוש.